קפטן זלוג, זה בעצם שוב סוג של שום מקום, פחות או יותר קילומטר או שתיים דרום מערבית לצומת סיחור. כשאנחנו עוצרים פה אז יש מין בריזה כזאת נעימה, אבל כשאנחנו קצת מפדלים אז חום השמש. השמש... בואו נסתכל שנייה על השמש, מקווה שלא שרפתי אתכם. שמש רעה. בואו נסתכל שנייה על הנוף. זה נראה כאילו נפלה פה פצצת אטום, שרפה את ה... לגמרי. פשוט שרוף מלמעלה. זה האסוציאציה הראשונית. זה פשוט. זה 100 קילומטר מאילת, 100 קילומטר מהנקודה. קפטן זלוג.